חברים. סדר לכם משהו מאוד טוב. נעשה היום לייב לא ארוך, אבל איכותי. אנחנו ב... אני יום הולדת. מזל טוב. כל מי שחוגג. מזל קשת. טוב, חבר'ה, מה אני אגיד לכם? אני פה בסוכנות נוספת בדובאי. סוכנות נקראת... על עין מוטורס, על עין קלאס מוטורס, אוקיי? אם אתם מתעקשים על השם המלא. ויש פה כמה רכבים נדירים בטירוף. יש פה לא המון רכבים, כמו בפעם האחרונה שעשיתי לייב, אם אתם זוכרים. אבל יש פה, לא, דווקא פגני לא, אבל יש פה מקלרן, ויש פה בוגטי, ויש פה... את הקוניגזאג גם שביקשו כמה חבר'ה, אז תכף נלך לראות אותם. בינתיים רק אני מבקש כמה דברים. אחד, שתפו את הלייב בחץ למטה. שתיים, לייק אף פעם לא לכסף, פרגנו. ושלוש, תעקבו מי שלא עוקב, שלא תפספסו. זה כבר לייב נראה לי שלישי מדובאי בטיול הזה. אז ככה, אני אלך להתחלה של הסוכנות. המקום קוראים על עין קלאס מוטורס. יש פה באמת המון רכבים מיוחדים, לא כמות, אין פה מעשרות, יש פה משהו כמו 30 רכבים, אבל איכות, איכות, איכות. אז הנה, בבקשה חבר'ה, אם אתם מחפשים דברים מיוחדים, אז בואו נתחיל פה. יש לנו כאן אגר האר, קוניגזאג אגר האר וקרבון חשוף וחצוף. הנה, מי שרוצה לראות קצת מידע, אחת מ-18 בעולם, אבל אני יודע שיותר מעניין אתכם לראות את האוטו. בואו נעבור עליו ככה לאט לאט. דבר ראשון זה הסמל של קוניגזאג, מי שלא מכיר, והמפתח של הרכב נראה בדיוק כמו הסמל, רק שהוא עבה כמובן, עם הכפתורים המיוחדים. אז כאן החבר'ה מפרגנים לנו עם חלון פתוח. שימו לב בפנים, קוניגזאג אגר האר, חבר'ה. בינתיים אבל תלחצו על החץ למטה, תשתפו, בשביל שזה יהיה ככה לכולם. קוראים לרכב הזה קוניגזאג אגר האר. זה ספציפית אגר האר. שימו לב, כל הרכב קרבון חשוף. פשוט מחזה מדהים לעיניים. תראו את הג'אנט שלו. כל הג'אנט מקרבון. פשוט מדהים, מדהים לראות את זה. תראו חבר'ה, בינתיים אני בדובאי, חברים, בדובאי, לא בישראל. אין לנו קוניגזאג בישראל, הלוואי והייתה לנו קוניגזאג בישראל. פה רואים קצת את המטלים. קוניגזאג קוראים לזה טריפלקס סספנשן. אני בסוכנות שנקראת על עין. הנה, אני אראה לכם איך היא נקראת. אז ככה, התחלנו מהדבר המשוגע הזה. הנה, משדרים פה בטלוויזיה, רואים את אדון קוניגזאג, מי שלא מכיר, אז זה האיש מאחורי המפלצות של הקוניגזאג. פה עם ג'יי לנו. אוקיי, ג'יפים נגיע אחר כך, חבר'ה. אנחנו מתחילים קודם עם הרכבי ספורט, זה יותר מעניין. דרך אגב, שימו לב, הגג של הרכב הוא נשלף, כמו שאתם רואים. את הקו הזה, וגם את הגומיות פה מסביב, מרמז על זה שאפשר לשלוף את הגג, אבל זה לא קבריולט, זאת אומרת, אי אפשר להכניס אותו, הוא לא מתקפל לבד, הוא לא חשמלי. חבר'ה, שתפו, שתפו, קדימה, מחץ למטה, משתפים את הלייב כדי שעוד אנשים יצטרפו. אנחנו התחלנו פה בגבוה, התחלנו עם קוניגזאג אגר האר, ואנחנו עוברים הלאה לרכב הבא. הרכב הבא זה מקלרן אלווה. כמה כוחות סוס אתם שואלים? לא זוכר בדיוק, אני תכף אגיד לכם, כי זה צריך להיות כתוב פה. יש לה, הנה, 1200. אז לקוניגזאג אגר האר יש 1200 כוחות סוס, אם זה מספיק לנו. ואנחנו ממשיכים למקלרן אלווה. מקלרן אלווה, רכב, גם מהדורה מוגבלת של מקלרן. אחד מ-150 רכבים בעולם. האלווה הזו היא כתומה מההתחלה ועד הסוף. כתום שחור, אבל הרוב כתום. כמו שאתם רואים,
זה רכב שהוא בלי שימשה, וזה טרנד עכשיו, לא עכשיו, כבר בשנים האחרונות, גם מקלרן וגם אסטון מרטין וגם פרארי הוציאו את הרכבים עם בלי שימשה, ויש את ה-SLR, מקלרן SLR סטירלינג מוס, שהיא גם בלי שימשה, אבל זה רכב כבר בין יותר מ-10. בקיצור, שימו לב, זה דבר מטורף. בינתיים אני אשמח אם אתם תעשו שיתוף ותתנו בלייק, זה לא עולה כסף. תראו, למשל, אין לו ידית הילוכים, יש כפתורים. דרייב ניוטרל רוורס, הכי פשוט שיש. מסך נחמד שמזכיר את המסך של הסנה. איך אני אז... הנה, אולי ככה אתם תראו, הכתום הזה הוא כתום נצנצים, פשוט צבע מדהים. רואים את זה, נכון? כן, המרצדס שבלי, יש אחת מודרנית, ה-GT, AMG GT בלי שימשה, אבל זה לא מרצדס עשו, זה לא מקורי של מרצדס. היא רכב שעושה חברת אפטר מרקט. עשינו, ראינו אותו בלייב הקודם. הלאה, חבר'ה, מי שלא, מה עושים בגשם? לא נוסעים. לרכבים האלה אין גג ואין פתרון לגשם. יש להם פתרון לרוח עם הכסדות, מגיעים עם כסדות, אבל אי אפשר, גלוס אורנג' אומר לנו סגי כהן, סבבה, תודה. אין מה לעשות בגשם, הרכב בגשם צריך לחנות בגראז'. אבל יש להם כסדות לנסיעה רגילה, בגלל הרעש והרוח. אז זו המקלרן אלווה, וזו הגרה אר. עברנו עליהם, לא פרקטי, בסדר, מגניב, אל תדאג. מי שיש לו את הרכב הזה, זה לא הרכב היחיד שלו, אז הוא מסתדר כשיש גשם. זה בסדר. בואו נראה לכם, דרך אגב, אם אתם יודעים, החלק השחור הזה פה, כמובן שיש פה גריל עם כונס אוויר, אבל החלק הזה, זה ספוילר קדמי. פעם קודמת שהייתי פה, יקיר, דבר. פעם קודמת שהייתי פה, הספוילר היה למעלה. פשוט בלחיצת כפתור מרימים את החלק השחור הקדמי. נו, יקיר, אמרת שיש לך שאלה. כן, איזה רכב שחור לידי? הקוניגזאג, דיברנו עליו בהתחלה, מה איתו? יקיר, אני איתך, אבל אתה לא... מה יש לו? יש לו גיר אחד רציף. כן, אלה רכבים עם גיר מיוחד שקוניגזאג מייצרת. רגע, עוד שנייה. עכשיו... עושה לכם כזה סקירה כללית, צבע מזעזע. בסדר, חבר'ה. כל אחד והטעם שלו. טוב, אני ברשותכם לא מתעכב מדי, אבל יש פה פיסטה ספיידר יפהפייה. בינתיים תשתפו, חבר'ה, תשתפו את הלייב ותעשו לנו לייקים. רגע, אוקיי. הודעות, אני לא מצליח לקרוא את ההודעות תוך כדי שאני עושה לייב ומדבר, אז מי ששולח, אני אנסה לראות אחר כך. יש פה SVJ, אבנטדור SVJ, אבל לא סתם אבנטדור SVJ. קודם כל היא רודסטר, אחת מ-800 בעולם. רודסטר אומר, הגג יוצא, אוקיי? תזכרו, הרכבים האלה הם לא קבריולט, הגג שלהם נשלף, אבל צריך להניח אותו איפשהו. אין לו איזה מקום פה מאחורה, כמו שאתם מבינים. אז ככה, תראו איזה יופי. הפנטדור SVJ הזו, אמנם הצבע לא בהכרח טעם של כולם, אבל תראו, הוא מורכב משלושה צבעים הרכב. יש לו צבע אסיד גרין כזה, צבע לימון חזק או ירוק, איך שתקראו לו, באמצע פס זהב, על גבול הזהב, וירוק, באמת רכב יפהפה, צבעים שוב עניין של טעם, גם אני לא הייתי קונה אחד כזו בדיוק, אבל כשילוב זה מיוחד ומגניב, כמו תמיד, רשום להם פה V12, יכולים לראות מנוע פסיכי של למבורגיני שנשמע כמו רכב פורמולה 1. רוצים להציץ בפנים, בתוך ה-SVJ היא גם מיוחדת בפנים, יש לה אור לבן, שילוב מיוחד, הכפתור התנאה מיוחד עם כמו מטוס קרב או כמו שיגור טיל במסוק, שייחודי ללמבורגיני. תראו את הפלפים של ההילוכים, איזה גדולים הם. באופן כללי כל הכפתורים פה נראים כמו איזה קוקפיט של מטוס. טוב, נמשיך, אבל בינתיים נשמח אם תעשו לנו, גם תעשו לי לייקים ותשתפו. בוגטי, תכף נגיע אליה. אז אמרנו, יש פה פיסטה ספיידר יפה, יש פה פרארי רומא, צבע כסוף נחמד, בפנים הרבה יותר יפה. האינטריור שלה עם צבע בייסבול כזה, והסוס תפור לו, ולא הרבה דברים פה בפנים, כמו שאתם רואים, הילוכים בלחיצת כפתור.
כמו הפרארי החדשות, רומא, כתוב פה בצורה יפה בכרום. ו... עוברים הלאה. זה רכב אגדי. זו פרארי 599 GTO. אבל ה-GTO הזו מיוחדת כי היא בצבע שבדרך כלל לא נפוץ. זה צבע צהוב שחור, ג'אן שחור. גם הרכב הזה הוא מהדורה מוגבלת כמובן. שימו לב, באמצע זה כתוב limited, 1-599. בינתיים תשתפו חברים, תשתפו את הלייב, אופה, הנה ההודעות שלכם. אוקיי, הבנתי. מה זה נדיר בדובאי? אין פה הרבה דברים שפצות לי פה באמצע, אבל אני לא יכול ככה גם לעשות לכם לייב וגם לקרוא הודעות בכל זאת, אז רגע, בוא נוריד אותם. אוקיי. קליק ימינה ונעלים את זה. בכל אופן, אני ממשיך. פורשה ספיידר 918, חברים. אחד הרכבים האהובים עליי, באופן כללי. הרכב הזה הוא היברידי, כן, חשמלי, וגם על בנזין. חוץ מזה שהוא יפהפה, חוץ מזה שהוא חזק בטרוף, חוץ מזה שהוא גם ספיידר והגג שלו נשלף, אז הוא גם נדיר, זו מהדורה מוגבלת, מה שאומר שיש לו רק 918 יחידות בעולם מהרכב הזה. נגלה לכם טיפ קטן, כשאתם רואים פורשה ספיידר 918, אז תדעו שתמיד אפשר לראות את המספר של הרכב בגריל פה מאחורה, יש פה מין מכסה שמן, וכאן רשום לכם 918 ספיידר נאמבר, וזו 886 למשל, מתוך 918. אז והגזוזים שלה פה למעלה, למי שלא ידע, שזה מדהים. לימור אין כמו ג'יפ קאיה, זה נכון, תלוי אבל בשביל מה. יש סופרה לבנה בחוץ, כל הכבוד למי שראה. אבל זו סופרה, חבר'ה, ראיתם מה יש לי פה בפנים. אז אני ממשיך עם מה שביקשתם בצדק. אמרנו 599 GTO, צהוב שחור, מוגבלת, ב-599 יחידות. לידה יש רכב פי כמה יותר נדיר, וזה ה-599 SA אפרטה. SA אפרטה, אלוהים שיעזור לנו חבר'ה, רכב שיש רק 80 כאלה, זה בעצם ה-599 GTO כמו זו, אבל עם הגג הנפתח, ושוב, לא קבריולט, אלא חתיכות, סליחה, יחידות כאלה שנשלפות, אתם רואים בצד השני, איפה זה נתפס בעצם, יש פה קליפסים, משחררים את הגג, מוציאים אותו, פה באמצע כתוב 1-80, רואים? יופי. ורכב נדיר בטירוף, ראיתי כמה כאלה כבר, ראיתי אחת שחורה גם, שזה די נדיר, אבל באופן כללי לראות כזה דבר זה לא קורה כל יום. כמו שאתם רואים את ה-GTO, יש לה את הכיתוב היפה הזה פה מאחורה. ונמשיך הלאה. יש לנו כאן פרארי 812 סופרפסט, GTS. עוד פעם, S זה הספיידר, אבל להבדיל מהאחרות, זו כן עם גג מתקפל לתוך האוטו. בוא נה, חבר'ה, אני לא מבין, יש כאלה שלא עוקבים עדיין ולא עושים עקוב עכשיו אחרי שהם רואים את הלייב הזה. אז קדימה, אני מבקש לעשות ולעקוב ומהר. איזה הייתי רוצה לקחת לסיבוב? הייתי לוקח לסיבוב מקלרן P1, שבאופן הזו יש פה שלוש כאלה. שימו לב. אם כבר אמרתם, אז הנה. יש פה מקלרן P1. אחת מ-375 בעולם. נגלה לכם סוד, כמו שהרגע אמרתי, היא לא היחידה פה, יש עוד אחת. ויש עוד אחת יותר נדירה, כי זה ה-P1 GTR. תכף נראה אותם. בקיצור, הרכב הזה כבר בין 10 תכף, אם לא כבר. אבל העיצוב שלו והאיכות שלו, תראו איזה מושבים, תראו איזה יופי. אז הוא שהרכב נראה כמו חדש, למרות שהוא בין 10, כנראה הוא לא נסע יותר מדי. אבל, באופן כללי, אתם יכולים לראות שזה פשוט משהו מטורף. תשתפו את השידור חבר'ה כדי שנוכל לעשות, שעוד אנשים יראו אותו. את המחירים הם לא רושמים כאן, צריך לשאול, אני תכף אשאל. אבל תראו פשוט איזה שילוב של האור עם הקרבון בפנים, משהו מטריף. הלאה חבר'ה, שתפו את הלייב, אני בדובאי, סוכנות בשם אל-עין, קלאס מוטורס. אין בה 500 מכוניות. או הרבה מכוניות, כמו שראינו בלייב הקודם, אבל יש בה איכות מטורפת פשוט. אני בדובאי, חברים, דובאי, שימו לב בעצם מה קורה פה, אני אעשה לכם את השיירה הזו כדי שתבינו את האיכות של המקום. P1, אמרנו, אחת מ-375 בעולם, רכב נראה כמו חדש, שילוב של קרבון עם הצבע סילבר
כסוף מדהים. הספוילר שלהם, של ה-P1, לטעמי, אחד היפים, קצת מזכיר את הבוגטי, איך שהן עולות, אבל הם עשו את זה הרבה קודם. או בעצם הווירון עשו את זה קודם, נכון, אבל תראו איזה יופי. כמה כוחות יש לה? סביבות האלף לדעתי. לא, שיקנות רכב, לא צריך להגיע לדובאי, אבל שיקנות רכבים מהסוג הזה, פה אפשר למצוא הרבה כאלה, בוא נגיד את זה בצורה הזו. זה לא שאין את זה במקומות אחרים. טוב, המשכנו. מקלרן סנה. היינו ב-P1, עברנו למקלרן סנה. מקלרן סנה זה גם רכב מיוחד מאוד של מקלרן. מהדורה מוגבלת 500 יחידות. גם לא כל כך חדש כבר. אבל בהחלט בהחלט מפלצת מבית מקלרן. נראה מצוין. זאת ספציפית כחולה עם נגיעות של כתום וקרבון. יש פה כרגע בדובאי נראה לי משהו כמו 5 מקלרן סנה מפוזרות שראיתי בטיול הזה. אתם יכולים לראות עוד דבר מיוחד בסנה שכבר ציינו את זה מזמן. החלק הזה שקוף, אני לא יודע אם אתם רואים את זה. אבל בעצם פה זה הבפנים של האוטו דרך הדלת. עכשיו נראה לכם את זה מהחלון. בינתיים חבר'ה אתם לא משתפים את הלייב וזה מוריד לי את המוטיבציה להמשיך, אבל שימו לב איזה יופי, הרכב בפנים, המסך, כמו שאמרתי לכם, מזכיר קצת כמו באלווה שראינו קודם. הבקטים של המשוגעים לחלוטין, תראו איזה מושב דק. זה לא עכשיו משהו מאוד נוח דרך אגב בהכרח, אבל לנהיגה מהירה ונהיגת מרוצים זה הדבר. ספוילר של הסנה קצת מוגזם, הוא קבוע. זאת אומרת, מה זה קבוע? אתם רואים את הזרועות האלו? הן קבועות, הן לא נכנסות או יוצאות, אבל אתם רואים פה שיש ציר, אז הספוילר בעצם יודע לעלות ככה, לעשות למעלה למטה, בהתאם למצב הנסיעה. נמשיך הלאה. הלמבורגיני רוונטון, אחת מ-20 בעולם בסוג הקופה. חבר'ה, מי שלא עוקב שיעקב, אתם מפספסים. ושתפו את הלייב. תודה רבה, הראל ביטן, אלוף. בכל אופן, מה שאלת אשר? אז זה סוכנות, כן, כן, זה סוכנות רכב בדובאי. רוב הסוכנויות רכב בדובאי, סליחה, נעשה את זה יותר נכון. יש בדובאי המון המון סוכנויות של רכבי יוקרה וספורט. המון. יותר מכל מקום אחר בעולם. יש פה משהו כמו 15 סוכנויות שהן ברמה מטורפת, לא הגיונית. אני ממשיך, חבר'ה, רוונטון, קופה, זה אחת מ-20 בעולם. מי שלא יודע, הרכב הזה היה בעצם אחרי שסיימו לייצר את המורצ'ילגו, שזה זו. אז אחרי שייצרו אותה, ולפני שייצרו את האבנטדור, הוציאו את הרוונטון. עד היום נחשב אחד הרכבים הכי משוגעים שהם הוציאו. היה כמו מטוס קרב. ג'אנט פסיכי לחלוטין, שולב קרבון ומגנזיום. ובאמת רכב נדיר בטירוף. אז אמרנו נדיר, אמרנו שיש בדובאי בערך, אני חושב ש3 כאלה. אז מורצ'ילגו SV זה רכב נדיר בפני עצמו. גם הרכב הזה מהדורה מוגבלת, זה ספציפית מספר 7 מ-350, אם אני רואה נכון. כן, 7 מ-350, ג'יימס בונד 007 רשום לו שם בפנים. רכב מדהים. שימו לב לעיצוב האחורי, יכולים לראות ביחד את שתיהן, מזכיר קצת. אוקיי, אז אני עובר הלאה, כי ביקשתם קודם בוגטי. אז אין פה בוגטי רגילה, אמנם לא שירון, אבל יש פה בוגטי ויירון מטורפת, חברים. בוגטי ויירון הזו היא לא סתם ויירון, היא ויירון שעברה סדנת מנזורי. יכולים לראות, למשל, את הוי פה ואת הוי על המכסה מנוע. וזה לא סתם, יש את זה גם על המושב, וזה בגלל שקוראים לה ויברה. ויברה, כן, זה השם שלה. לינאה ויברה. תראו איזה יופי מה קורה פה. הכל מקרבון, כיתוב מדהים, וי של מזדה בדיוק. תראו איזה דבר, תסתכלו, תגידו לי אתם, אם לא הייתם רוצים עכשיו איזה סיבוב בבוגטי ויירון המטורפת הזו. ידית הילוכים שלה מקרבון, הכל פה מאותר ופשוט מחשבה בכל דבר ברכב. תראו את הקרבון. לא קרבון רגיל, סיפרו אותו כמו איזה רשת. הוויברה הזה כתוב בכל מיני מקומות ברכב, והם עשו רק 2 כאלה דרך אגב. לא 1, אלא 2.
אז יש שתי בוגטי ויירון ביברה, וזו ספציפית, הנה, בבקשה. צלמו מסך אם אתם רוצים לקרוא את זה אחר כך, קדימה, 3, 4, והתקדמנו. חבר'ה, תעקבו, תשתפו את הלייב, דרך אגב, אינסטגרם, מי שלא עוקב מפסיד, אני, הדף שם באינסטגרם עולה ועולה, עושה שם שיתופי פעולה, מעלה פוסטים אחרים ממה שאני מעלה פה בטיק טוק, וגם בפייסבוק, חגגתי אתמול, דרך אגב, 30,000 עוקבים בפייסבוק, מוזמנים להצטרף ולהיות חלק מהחגיגה של קרפרצי, ושוב, אני עושה, מעלה דברים שונים. עכשיו שימו לב לדבר הזה, זו ה-4GT, איזה שנה מהאווירון? נתנאל, בוא נראה איזה שנה האווירון, בוא אני אגיד לך, אלא אם כן הם לא רשמו את זה פה, אבל היא צריכה להיות 2008, משהו כזה, לא רשום פה. תעשו בגוגל, בוגטי ויברה, זה V-I-V-E-R-E, של מנזורי, ותגידו לי, תבדקו לנו, יהיה נחמד לדעת, באיזה שנה היא. בינתיים, חבר'ה, הצופים יורדים, אנחנו תכף נקפל כנראה. נשמח אם תעשו שיתוף בינתיים, בחץ למטה, זה לא עולה כסף. יש פה לא אחת, אוקיי, ולא שתיים, אלא 3, 4GT. סבבה. איפה זה? דובאי? דובאי, ובייחוד האמירויות, המפרץ הפרסי, לא רחוק מישראל, 3 שעות טיסה. עכשיו שימו לב, היינו בכניסה עם P1, נכון? אז היום בצהריים עברתי פה לרגע, כי ראיתי איזה משהו בסטורי אצלם, חשבתי שיש פה איזה רכב מטורף, ואז נתקלתי בזה. הם הביאו מקלארן P1 GTR. מקלארן P1 GTR, יש 65 אם אני לא טועה, או 75, כבר נהיה לי סלט בראש. אבל זו בעצם גרסת קצה ל-P1. אם ה-P1 לא מספיק חזקה וטובה, אז עשו לה גרסה יותר משוגעת. אז זה המקלארן P1 GTR, כמו שאתם רואים הרכב הוא כבר על גבול הרכב מרוץ, יש לו הגה של רכב מרוץ, ולדעתי הוא גם לא road legal, זאת אומרת אי אפשר לנסוע איתו סתם ככה בכביש, פשוט בנוי למסלול, תראו את הסנפירים, תראו את הפגוש, הרכב הכי מהיר פה, יש פה כמה אופציות, זה יכול להיות ה-P1 הזו, זה יכול להיות ה-Veyron, זה יכול להיות אולי גם הקוניגזאג. האמת, כנראה שהקוניגזאג. אוקיי, אני ממשיך. אז לא מספיק P1 אחת כסופה שם בהתחלה, ולא מספיק שיש פה עוד P1 GTR, אז גם יש פה עוד P1. עכשיו זו, כולה קרבון חשוף, כמו הקוניגזאג שראינו קודם. לא, יש פה קוניגזאג אגרה R, אין פה ג'סקו, למרות שהם מראים בסטורי שלהם ג'סקו. אז שימו לב לפי-1 המשוגעת הזו, קרבון חשוף כל הרכב גם, ולהבדיל מהפי-1 בכניסה, זאת אומרת, יש, פי-1 הוציאו מתוך 375 יחידות, הם הוציאו 5 יחידות שהן נקראות קרבון אדישן, אבל כתוב להם פה גם שהם קרבון אדישן, זאת אומרת, רשום פי-1 ואז רשום 105. צילמתי כזו בסוכנות אחרת פה. אז לזו היא קרבון חשוף, אבל יכול להיות שזה לא מקורי ממקלארן. בכל אופן, רכבים מטורפים ומשוגעים, זה בטוח. אני רואה שיש פה, יש לנו תנועה חלשה היום, חבר'ה, אתם קצת עייפים. סיבוב קטן זריז ונתקדם, כי רוב הרכבים המשוגעים ראינו כבר. אבל יש פה עוד רכב אחד מטורף לחלוטין, שזו פורשה 959. מה ג'סטי? סוברו ג'סטי אתה רוצה? מחמוד, אין פה סוברו ג'סטי, אחי. חבר'ה, 959 זה פורשה כמו רכב מרוצים לכביש. רכב נדיר, בצורה מדהימה. רכב שנדיר לראות, תראו איזה עיצוב מיוחד יש לו, רכב מאוד מאוד רחב. מי שלא עוקב קדימה, זה לא סלינג שוט. זה דובן קבורט. עכשיו תראו, יש לו כונס מהמם, ג'אנט בולט החוצה, וספוילר ייחודי שהוא חלק מהדלת עצמה. קשה להתעלם מהרחבים מסביב תוך כדי שזזים. תודה של כל מי שמשתף, תודה על הלייקים, חבר'ה, תפרגנו. סך הכל משתף אתכם ממה שאני רואה. יש פה, כמו שאמרנו, 3 4GT, 1, 2, האפורה הזו עם הפסים הכחולים והכחולה הזו.
בואו נראה לכם פה בינתיים עוד כמה רכבים שיש פה. למשל, דונקרוורט למשל זה רכב שיש בארץ. הנה, מי שחיפש, מי שחיפש משהו שיש גם בארץ, אז הנה. דונקרוורט יש בארץ, 911 יש בארץ, SLS יש בארץ. למרות שאני לא מבין למה לקנות SLS רודסטר, כי כל הקטע של האוטו הזה זה הדלתות שחף, אבל לא משנה. וכאן יש SLR מטורפת לחלוטין. עשו לה סדנה בהמן. המן זה סדנה גרמנית לא מאוד נפוצה, אבל היא עושה בדרך כלל הרבה מרצדסים. זה הסמל שלהם, כמו שאתם רואים. חרוט פה גם על הג'אנט וגם על הברקס, על הקליפר של ההמן. האגזוזים פה בצד, זה בכל ה-SLRים, אבל גם את זה עשו המן, את האגזוז שלהם. הסנפירים מקרבון, הג'אנט הקדמי והג'אנט האחורי לא אותו דבר, שימו לב. הג'אנט הזה הוא ג'אנט חתך רגיל. הג'אנט הזה שקוע פנימה. תראו את זה ככה יותר טוב. שחור שלה גם מטורף, היא נוצצת ככה מבריקה. קיצור, רכבים מאוד מיוחדים. חבר'ה, מי שלא עוקב, שיעקב בכל הרשתות. אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק. נראה לכם עכשיו קצת דברים יותר רגועים. למשל, רולס רויס קולינן, שלדעתי צריך להגיע לארץ בקרוב. הרבה זמן לא היה לנו הרבה זמן מדברים על זה שיגיע קולינן. זה כבר היוקרה של רולס רויס. רק שנייה, חבר'ה. שתי דקות חוזרים. היי, אין לי. טוב, כמה דקות אני אצא לצלם בה. זהו, חבר'ה, יש פה רולס רויסים, כמו שאתם רואים, בשיירה, קולינן. אני יודע, יש פה פנטום אחת ענקית מטורפת. בואו נציץ רגע לתוך הפנטום. אשר, נו, מה אני אעשה? אז תראה, רפי רשף, אבל תשמע, זה הכי עתיק שלך, רפי רשף, כאילו, מה, הוא עדיין משדר? אתה רוצה להגיד לי חצי מהאנשים פה בשידור, אין להם מושג מי זה רפי רשף, נראה לי. אה, מחמוד, תודה שאתה על העוקב. חבר'ה, באופן כללי, מי שלא עוקב עדיין, נשמח מאוד שתעקבו. אתם לא תפספסו, לא תפסידו, אני מבטיח לכם, לא תצטערו, כמו שאומרים. תראו את הווילונות בפנטום הזו. מגשים נפתחים, כמובן, המקרר שלהם המוכר והידוע. ובעיקר נוחות ולקשורי ברמה הכי גבוהה שיש. אז קולינן, פנטום, גוסט. שימו לב להבדל למשל בפנסים. זה פנס של הפנטום. וזה הפנס של הגוסט. מחמוד, פלאפל עליי. תגיע אחי לאזור ירושלים, דבר איתי. קח אתך לפלאפל טוב דווקא. אז כמו שאתם רואים פה, הסמל היפהיפה של רולס רויס. נמצא בחוץ. אני לא אגע בו כמובן, אבל אם אתם מכירים את הטריק שלהם החדש, אז ברגע שמנסים בכוח לגנוב אותם או לשלוף אותם, הם ישר נכנסים פנימה. ועוד גוסט אחת לידה. שתי הגוסט האלה זה מהצורה החדשה כמובן, שיצאו לפני בערך שנתיים, אם אני לא טועה. אני לא רואה פה שיתופים בטירוף, אני אגיד לכם את האמת, וגם לא לייקים. אני יכול לראות אותו ב-10,000 לייקים, זה נחמד, אז תנו בראש. זהו, אז כמו שראיתם, חבר'ה, עוד סוכנות מטורפת פה בדובאי. כמו שאמרתי, יש פה באמת לפחות 15 סוכנויות שיש בהם רכבים ברמה הזו, לא פחות, וברוב האחרות יש אפילו הרבה יותר רכבים. אז קחו את זה בחשבון שאתם בדובאי. מי שרוצה קצת טיפים שיגיד, אני אעזור בכיף, ואני שוקל בעצמי כבר להתחיל לעשות פה טיולי מכוניות לאנשים, אז תישארו בוא נגיד, תעקבו ותשימו לב. יכול להיות שנפתיע אתכם בקרוב. זהו, מה נגיד לכם? P1, כמו שאמרנו, קרבון חשוף, P1 GTR, 3 פורד GT, אם אני לא טועה, עשו רק 500 כאלה. בוגטי ויירון, אחת משתיים בעולם, מבית מנזורי. מורצ'ילגו SV, אחת מ-350 בעולם. פורשה 959, רכב קלאסי של פורשה, אחד הנדירים. תודה רבה, ישראל. SLS, כמו שאמרתי, SLS רודסטר קצת לדעתי מפספסת את המטרה של SLS. הרכב הזה חלק מה... כל הקטע שלו, לא חלק. כל הקטע של SLS זה הדלתות שחף. אז ברגע שהיא רודסטר, יש לו דלתות רגילות, אז אני לא מצליח להבין. את מה לצלם, חבר'ה? אשר, אני נוסע על קמרו, שברולט קמרו.
אני כבר שנים רבות מאוד חולה מכוניות, הרבה לפני שבארץ בכלל היו לנו רכבים כאלה, לפני שחלמנו שיהיה פרארי בארץ, שהיה לראות פורשה בישראל 911, זה היה כאילו זכית בלוטו. אז הנה אני ממשיך. ורסט קיין וורט, מיסטר הרליימן, English is better, my German is not so good. קיין, I know, but that's it. זהו, אני עדיין בדובאי, אבל תכף כבר זזים מפה. תכף עובר ליעד הבא. תראו את הפורשה ספיידר, איזה יופי הדבר הזה. זה היה רכב חלומות, באמת. גם יש לו כמעט 1,000 כוחות סוס, גם יש לו גג נפתח. יש לו גם מנוע חשמלי, הרבה לפני שאנחנו התחלנו לשמוע על כל החשמליים האלה. תודה רבה, אשר. שימו לב לדבר המיוחד הזה ברכב הזה, כמו שאמרנו, היברידי אז בצד הזה. יש לו את הפתח למילוי דלק. בואו נתעכב שנייה על החלק הפנימי. תראו איזה רכב יפה בפנים, יש קרבון. גם כאן, דרך אגב, רשום המספר של הרכב. אתם רואים? 918 ספיידר, מספר 886. מתוך 918. אז הרכב הזה, דרך אגב, שהוא יצא, הקטע המגניב בו היה שהם עשו נגיעות של אסיד גרין, זה נקרא. זה הצהוב זוהר הזה. אז זו דוגמה טובה, כי יש לה בדיוק את כל הנגיעות. פה כתוב פה E-Hybrid. פה כתוב, פה יש לכם את הקליפר בצבע הזה. וכל הנגיעות בפנים, גם בהגה, גם במושבים, בחגורה. חבל הזמן. אז אמרנו פתח דלק בצד אחד. וכמו שבטח כבר ראיתם קודם, בצד השני יש את הפתח לחשמל. כרגע היא מחוברת אפילו בטעינה. פשוט יצירת אומנות, זה הג'אנט. הרכב הזה לדעתי הוא ממש בספק שבו הם הוציאו את הרכב בהשקה. זה הג'אנט המיוחד של ה-918 וכל הנגיעות האלה של האסיד גרין. פשוט מדהים. מה אני אגיד לכם? רכב מטורף. דרך אגב, ל-918 ספיידר יש להם גרסה עם וייסח פקאג', שזה בעצם איזה גרסה משוגעת עם קרבונים למיניהם, אבל הרכב הזה הוא לא, הוא בלי. יש לה למשל פה איזה מין תוספת של חצאית מקרבון, ומקדימה מין ספוילר קרבון מיוחד, לווייסח פקאג', אבל לא משנה איזה, אם או בלי, הן פשוט מדהימות. $2 מיליון זה, אם מצאת, תקנה. לא, הן עולות לדעתי כבר יותר. אבל היום השוק של הרכבים הוא בלתי ניתן לשליטה, וכל אחד גובה מה שהוא רוצה, אין לזה באמת היגיון. זהו, אני מחזיר אתכם למי שפספס למה שראינו בהתחלה. יש פה קוניגסג אגר ה-R, רכב נדיר בטירוף, אחד מ-18 בעולם, קרבון חשוף, 1,200 כוחות סוס, בזמנו עקף בסיבוב את הבוגטי, בתור הרכב המהיר בעולם. תראו את הקונסי האוויר היפים שיש לה. כמו שאמרנו, ג'אנט, כולו מקרבון. פשוט אומנות, אומנות, אומנות. קם לו בן אדם שקוראים לו מישהו ון קוניגסג, החליט לעשות איזה משהו מיוחד ומטורף שלא נראה עדיין. ועשה את זה בגדול. תראו, הכל בסטייל, הכל יפה. מטורף. כן, יש באירופה. אני גם עדיף את ה-918 על הקוניגסג, אני חייב לומר. וכמו שאמרנו שוב, יש פה גם את המקלרן אלווה, אחת מ-150 בעולם. יש כרגע פה בדובאי משהו כמו 6 כאלו בסוכנויות. שתבינו את רמת הטירוף, 150 בכל העולם, אז 6 בסוכנויות. זהו חבר'ה, אני חושב שמצינו פה את הסוכנות. אין לי פה סוכנות קרובה לקחת אתכם כדי שנגיד לכם להישאר איתי בלייב, אז אנחנו נסגור אותו. אני רק אראה לכם בשביל הקטע, נגיד בצד שני, אם אתם רואים, צד שני של הכביש המטורף פה. יש את הפרימיום מוטורס, אז יש שם בקטנה כזה SVJ ו-STO ו-SF90 וכו' וכו' וכו'. אז זה תמצית ותקציר של דובאי, חייב לומר לכם, זה מאוד דומה. אז רק חבר'ה, מי שעדיין לא עושה את זה, שיעקב, תעקבו בכל המדיות, לא להפסיד, אני מעלה באינסטגרם, בפייסבוק ובטיק טוק. לפעמים יש ימים עם פחות, כי אני בכל זאת בן אדם עם בעל עסק ואני עובד, אבל אשתדל להעלות לכם ולשתף אתכם כל הזמן. עוד פעם נראה למי שלא היה פה, P1, מקלרן P1, מקלרן סנה, למבורגיני רוונטון, למבורגיני מורצ'ילגו SV, בוגטי ויירון מבית מנזורי, אחת משתיים בעולם, שלישייה של 4GT,
וזה פשוט ממשיך וממשיך וממשיך. אז בשבילו לחפור אתכם עוד, מחיר של ה-918. אוקיי, בוא נשאל כמה עולה ה-918. שזה אנחנו צריכים למצוא פה מישהו, יש פה מישהו, אבל הוא לא פנוי, אז אנחנו נחכה בסבלנות, כי זה לא יפה להפריע להם פה. בינתיים אתם רואים, יש פה חבר'ה שבאו לראות מכונית. באו להתעניין. סך הכל מאוד הגיוני, הם רוצים לקנות רכב. כולם למחירה, הכל פה למחירה. אין כזה דבר שיגידו לך לא על משהו פה. ודרך אגב, הפורד ג'י-טי לא התעכבתי עליהם, אבל זה רכב מאוד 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 יפה. שימו לב לג'אנט קרבון, כמו שאמרנו בקוניגזאג, להבדיל מקוניגזאג, אבל גם לפורד ג'י-טי. הפנסים שלה מאוד מיוחדים, כיתוב ג'י-טי הזה פה בתוך הפנס, והעיצוב שלה באופן כללי הוא מאוד מיוחד. אני אקח אתכם לראות, רואים את זה בעיקר מהצד, בואו תראו. שימו לב איך הרכב כאן הוא בעצם נכנס פנימה, כל החלק האחורי כמו רכב פורמולה. יש פה פתח, תסתכלו. כל החלק הזה פתוח לגמרי. ומתכנס פנימה בצורה ששפיץ, כמו שאתם רואים כאן. אז רכב מאוד מאוד מיוחד. אני כבר שיתפנה מישהו, אני אשאל כמה עולה הסנה וכמה עולה ה-918. בינתיים אתם רואים, יש פה מישהו שכביכול מתעניין ברכב, לא כביכול, סליחה, מתעניין. אז פתחו פה את הווירון. אז זהו, מי שרצה לדעת מחירים, תחכו עוד קצת ואני אשאל. לא, אני לא קונה מפה רכב, אבל אם מישהו רוצה לייבא מפה רכב, אני יכול לעזור. זהו, פה טוב, קלארן פי-1 הזו. קשה לי להתעלם מהרכבים האלה שעם קרבון חשוף, זה פשוט... רק חכו שנייה אחת, אני אשאל. רגע אחד. Excuse me. Hi. Can you help me with the prices for the 918 Spider? 6.5. 6.5. And the P1? 5.5. And the Senna? 5.5. Senna 6.5. Okay, so 6.5, 6.5, 5.5, around 6 or 7. Yes. And this P1, it's not a carbon edition. Right? It's the carbon chain is 105. It is 105? Yeah. I saw one that it says in the back 105. This one doesn't say. No, but it is. It's optional. If you want to be mentioned. It doesn't have to be. So it is 105. The other one in VIP Motors. Yeah. Only this is our second one. We sold first one. Really? This is our second one. Out of five. So this one is 6.5. Yeah, this one you this second. Even. We have two of them. This is how much? You have two of these? You have here another one? It's on the other side. Okay, I'll tell you. Yeah? You can... But this is around 25 million. 25 million. Okay, but it's only 65 or 75 pieces? 40 pieces. 40? 20 road legal, 20 track. Ah, there are 20 road legal. 20 road legal, 20, 25. 25 not. Yeah, but this is road legal. The other one we have is also road legal. Wow. Okay. So you can show me the others? I'll show you. I'm waiting. Thank you very much. טוב חבר'ה, לא יודע אם שמעתם מה שקורה פה, אז עכשיו ככה. קודם כל, זו ועוד איך קרבון אדישן, פשוט לא רשמו מאחורה, אבל היא אחת מחמש בעולם. הם מכרו כבר אחת כזו, זו השנייה שיש להם, והייתה עוד אחת, ולא הייתה, היא נמצאת, ב-VIP מוטורס, סליחה, ב-Q מוטורס, סוכנות נוספת פה. זה אומר, לא ריאל ולא דולר, דירהם. המחירים שהוא דיבר עליהם זה בדירהם, זה אומר... שזה בשקלים בעצם, תרגמו את זה לשקלים. 6 מיליון שקלים, אבל פה. כן? וזו עולה כמה? אמר? 20? כן. אז ככה, P1 GTR, כמו שאמרתי לכם, שהיא לא סטון, שאסור לנסוע איתה ברחוב, בכביש, סליחה. תודה, איגור. וכל העוקבים, חבר'ה, לא לפספס, לעקוב. אני רק מנסה להגיד לכם את כל מה שהוא אמר שם. מה שהוא אמר עכשיו. אז פורשה ספיידר בסביבות ה-6 מיליון. P1 בסביבות 6.5, סליחה, 5.5, הסנה עולה גם 6.5 מיליון. וכמו שאמרנו, יש פה P1 GTR, אחת מ-20 שהם לא לכביש, ויש גם 20 שעשו שהם כן לכביש. קיצור, טירוף מוחלט, אני רואה פתאום שאנחנו גדלנו שוב בשידור, וגם הבחור הבטיח לי פה שהוא ייקח אותי לחניון נוסף שלהם, שאת זה עדיין לא היה לי, אז זה כבר טוב. אז תכף זה יקרה. אז בכל אופן, כמו שאתם רואים, באמת אחד המקומות המטורפים בדובאי, ושוב, הוא לא הכי גדול,
אין פה 60-70 רכבים בתוך סוכנות. מי שהיה בלייב הקודם שלי, ראינו באותו מקום משהו כמו 15 ג'י קלאסים רק. זה לפני כל שאר המכוניות. אז פה יש משהו כמו 30 רכבים, אולי קצת יותר, אבל ברמה הכי גבוהה שיש. עולה הרבה לייבא מפה, הבעיה בלייבא מפה זה בעיה אחרת, כמובן שעולה הרבה לייבא, אבל לא היבוא עצמו עולה, המיסים במדינת ישראל עולים, חבר'ה, מי שלא יודע, אנחנו משלמים בארץ יותר מ-100% מס, זאת אומרת שאם האוטו עולה 100,000 שקל, אנחנו משלמים עוד 100,000 למדינה, אבל זה ממש לא עוד 100, זה הרבה יותר. אנחנו משלמים 114% בערך מס. אז רכב שעולה נגיד 100,000 שקל, למי שיקנה אותו בארץ, יעלה לו 115 לפחות. אז הנה, אלה אמרנו, עולים, מה זה בסוף, האפור? איפה? מה זה סוף? הקוניגזאג אתה ראית? אומייגאד! אתם שמעתם את זה? הוא הניע את הוויירון. חבל שלא ידענו. אז כמו שאתם רואים, זה משהו באמת משוגע לגמרי המקום הזה. יש פה בלי סוף רכבים מיוחדים וגרסאות מיוחדות. משהו מדהים, באמת, באמת. אז הוא נראה לי מניע אותה שוב, אני מנסה לצלם את התנועה. שומעים את השגעת הזו? זה רכב מטורף לחלוטין, באמת, כאילו יש פה בלי סוף דברים, אין זול, חבר'ה. אין זול בדבר הזה. רכבים פועלים מאות אלפים ומיליונים. לא רק מאות אלפים, גם מיליונים וגם בעצם, בוא נגיד, זה המחיר פה. אם אתם עכשיו תלכו ותנסו לקנות, להביא את האוטו הזה לארץ, זה יעלה לכם יותר מכפול 2. אז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, ו... אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה באמת. יש פה איזה נודניק, בדרך כלל אין נודניקים, אבל עכשיו יש פה איזה נודניק אחד. אז לא נורא, נזוז הצידה. זהו, מה אני אגיד לכם, חבר'ה? סוכנות מטורפת, רולס רויסים בלי סוף, אין, לא ביטוח, וזה לא רק הביטוח, אין כבישים לרחבים האלה, בואו, זה לא, זה ממש לא מתאים. חבר'ה, בינתיים אני מבקש רק דבר אחד, תמשיכו ככה עם מה שאתם עושים עם הלייקים, אבל אני אשמח מאוד לראות גם את העוקבים עולים, וגם לראות את השיתופים שלכם עם החץ למטה, בשביל שזה יהיה ככה, אתם יודעים, כמה שיותר אנשים יראו את הלייב הזה. חזרתי פה ל-SA אפרטה, פרארי שיש רק 80 כאלה בעולם. כמו ה-GTO שיש 599, אבל האפרטה היא עם גג מפתח, כמו שאתם יכולים לראות. כמו שאתם רואים, זה לא משהו רגיל מה שקורה פה. וואלה, איזה ג'יפים, גבר, אין פה ג'יפים, יש פה קולינן אחד. קולינן אחד, רוצה לראות אותו? אני אקח אותך. אבל אין פה ג'יפים. הנה אני אראה לך, בבקשה. יש פה את המרצדס הזו, מניח שהיא גימור מייבח. בואו נראה, רואים ברמה הגבוהה ביותר. לא באבו דאבי, אני בדובאי, חבר'ה. דובאי, סוכנות שנקראת אל עין מוטורס. תראו איזה יופי, גם ון יכול להיות לקשורי כמו לימוזינה, כאלה יש בארץ. אז הנה עוד פעם קולינן, חבר'ה, שתפו את הלייב, תעשו לייקים. לא, אין פה רום קרמל, אין פה סוסיטה, אל תדאגו, הרכבים האלה שמורים לנו. פה יש דברים משעממים, כמו רולס רויס, פרארי, למבורגיני, מקלארן, כאלה. הייתי במונקו כמה פעמים, חבר'ה, כן?
אם אתם רוצים לדעת מה יותר משוגע, אני יכול להגיד לכם שדובאי היא הרבה יותר משוגעת ממונקו. רק דבר אחד, אני מצטער אם זה עכשיו יעצור לנו שנייה את הלייב חבר'ה, אבל אני צריך שנייה אחת להביא משהו מהרכב. אז בבקשה, תמתינו שנייה. הנה הסופרה המשוגעת הזו שרציתם לראות קודם. רק רגע חבר'ה, שנייה, סבלנות, בינתיים תראו מה קורה פה בחוץ. עכשיו נעשה פה משהו אחד, ואנחנו ממשיכים. נחזור, כי הוא הבטיח שהוא ייקח אותנו לחניון השני, בוא נראה אם הוא לא ברח לי הבחור. מישהו הבטיח את זה. אבל אני עושה משהו רגע, סליחה. רגע, רגע. עוד שנייה, עוד שנייה. לא להתבאס. בדרך כלל שעומדים פה בחוץ, ליד הרחוב המטורף הזה, אז גם אפשר לשמוע בלי סוף של רעש של רכבים מטורפים עוברים, לוחצים פה בלי יקרה. אז אני נמצא בדובאי, חבר'ה. בוא נעשה סיבור, דבר איתי, כן, יש הרבה רכבים מעניינים בדובאי, בלי סוף. אני שוב מראה לכם פה את הסוכנות המטורפת הזו. רגע. הנה אני ממשיך פה. ממשיכים עם השגעת. זהו חבר'ה, לפי מה שאני רואה, הבחור שאמר שיקח אותנו לחניון השני, לא פה. אז אני חושב שכזה דבר, אמנם אתם הרבה וחבל, אבל אנחנו נסגור את הלייב ובמקרה שיהיה לנו... מייבח יש פה כל מיני, אני יודע מה אני אראה לכם לפני שנסגור, יש פה בחוץ, ראיתי שהגעתי. מייבח הזכיר לי, מי שביקש מייבח הזכיר לי את זה. קודם כל יש מאחורה פה, הייתה היום מייבח, מייבח, כאילו מהראשונות שיצאו, לא מייבח מרצדס גימור מייבח, אלא מייבח, מייבח אמיתית. ופה בחוץ יש את הדבר המטורף הזה, שימו לב, כמו איזה מנסטר טראק מטורף. זה נקרא רדנק גרל אדישן, זה אינטר, מי שמכיר את האינטרים של הצבא, אז זה אותה חברה, זה אינטר, אבל זה מנסטר טראק של אינטר. דבר מטורף, אבל לא הוצאתי אתכם לראות את זה, הוצאתי אתכם לראות את זה. זה ג'י קלאס גרסת לנדלאוט, אוקיי? לנדלאוט זה המייבח, או ג'י קלאס מייבח קבריולט. אתם לא טועים, כל החלק השחור נפתח כמו קבריולט, ואז מי ששם מאחורה מוצא את עצמו בחוץ, באוויר הפתוח. בוא נגיד שבדובאי זה פחות נעים רוב השנה, אבל באופן כללי, הנה, שלא תגידו שאני סתם אומר. אז כמו שאתם רואים, השגעת פה לא מפסיקה. זה נמצא כאן סתם ככה, מחוץ לסוכנות, ככה הם מושכים את האנשים להיכנס. לא שהחלון רעבה שלהם לא מספיק בשביל למשוך אנשים, אבל גם זה. אז חבר'ה, אני חוזר ואומר, קרפרצי באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, בפייסבוק יש 30 אלף עוקבים, אתם מפסידים, שם אני מעלה בעיקר תמונות, אבל גם סרטונים ודברים שונים. דרך אגב, המייבח לנדלאוט הזה, הג'י קלאס הזה, יש רק 99 בעולם.
ולא רכב שיש המון כאלו. זהו, אז כמו שאמרנו, תעקבו, תשתפו את הלייב, אל תתביישו ואל תתעצלו. לייקים, תמיד נחמד. זהו, בוא נראה אם יש מצב שלוקחים אותנו עכשיו סיבוב לעוד איזה חנייה פה, כי הבחור היה נחמד, אבל אם הוא לא נמצא, אז זה לא יקרה עכשיו כבר. בוא נראה. אני רואה שהוא נעלם לו. אז אנחנו כנראה שאנחנו נסיים את הלייב להיום, חבר'ה. ומקווה שבהזדמנות הקרובה נעלה לכם לייבים חדשים נוספים. בכל אופן, בינתיים, תודה רבה רבה שהייתם איתי. הרכב הכי טוב, זה, אתם יודעים, הכל תלוי, יש מהיר, יש יפה, יש חזק, יש חדש. יש פה מקלרן P1, זה רכב קלאסי מדהים. יש פה מקלרן סנה, לבורגיני רוונטון, זה רכב נדיר בטירוף, יש 20 בעולם. יש פה פורשה 918 ספיידר, יש רק 918 כאלה בעולם. הפרארי האדומה פה זה 599 SA אפרטה, יש רק 80 בעולם. הצהובה לידה, 599 GTO, רכב אגדי של פרארי, גם הוא 599, שתיהן, האדומה והצהובה, זו SA אפרטה וזו GTO. ועוד ירקות, כמו שאתם רואים, את הקוניגזאג פה מהקרבון, ואת האלווה הכתומה, וכו' וכו' וכו'. זהו חברים, אני צריך לקפל. תודה רבה לכם שהייתם איתי בלייב, תעקבו. כל מי שהיה בלייב וכל מי שעכשיו צופה, רק דבר אחד אני מבקש, אם אתם לא עוקבים, תעקבו. ובעצם עוד דבר אני מבקש, כנסו עכשיו שאני סוגר לעמוד, ותראו בעצמכם את הדברים שאני מעלה ואת המקומות שאני מסובב בהם, ואז תחליטו בעצמכם אם אתם מפספסים או לא. ועוד דבר קטן, הבן שלי, האינסטגרם וטיק טוק שלו זה carkid.1, carkid.1. עכשיו תחשבו שאני, איפה שאני מסתובב ומה אני מראה לכם, ואז תקחו ילד בן עוד מעט 12 שנמצא איתי גם רוב הפעמים ומעלה סרטונים ברמה פי 100 יותר מאבא שלו. אז מציע לכם carkid.1 לעקוב גם. יאללה, ביקשתם את ה-918 סיבוב שלם, אני אעשה ואני סוגר. זו הבקשה האחרונה שאני אמלא. הנה, 918. אני לא רוצה לצעוק פה בפנים, שקט פה ורגוע. הנה. זהו, כמו שאתם רואים, רכב מהאגדות, באמת, הכי יפה שיש, חזק, עם גג, אפשרות לפתוח את הגג. באמת שזה משהו מיוחד. יאללה חברים, תודה רבה רבה. שמח תמיד שאתם איתי בלייבים, שנתראה בשמחות ובסוכנויות. ובמסיבות. יאללה, תודה רבה, ביי ביי.